שלום כולם, כאן ניה פייר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי. הפעם אנחנו נדבר על השבוע שבין ה-20, בוא נאמר, עד ה-29 ככה, לחודש. פה אני מדבר על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו. המשב מאחורה מתחיל את עצמו ומשפיע על כולנו, בנות ובני כל המזלות. אז ככה. אז הזמן הזה הוא זמן בשנה שבאופן טבעי הרבה מאיתנו עושות חשבון נפש, הרבה מאיתנו מרגישים רגישים יותר לקראת האביב, לקראת הצורך בהתפתחות והתחדשות, לפחות בחצי הכדור הצפוני. כשאנחנו מדברות על החצי הדרומי, אז ההתכנסות הזאת שמתרחשת לקראת הסתיו, על זה מדובר שם. והתהליך הפנימי הזה של ריפוי הוא כאשר השמש וחירון נצמדים פעם בשנה, ואנחנו הולכות לקראת התהליך הזה. כבר יש הרבה כוכבים אישיים כמו ונוס ומאדים שעומדים במשושה לחירון, ואנחנו כבר מרגישים את הריפוי הזה, את היכולת לגעת בכאב בידיים מרפאות, ואת האפשרות גם כן לא לעשות את זה עם ידיים מספיק רכות ולפגוע חס וחלילה בעצמנו או באחרות ואחרים מחדש. כלומר, זה זמן רגיש, וזה בהחלט לא זמן להטיש את עצמנו בריאותית, אלא להפך, לסנן. לסנן ולהבין שבשבילנו הפחות הזה הוא בריא יותר, נכון יותר, ובאיזשהו מקום לעשות את הפחות הזה במקום את ההרבה, משחרר אותנו ומפקס אותנו. והתמונה בראש פה היא של הסמוראי שיושב עם הלהב שלו ומשייף את הלהב הזה, ובעצם מסיר מהלב את כל הפלדה הלא דרושה שהייתה עליו, כדי שהוא יעשה את מה שהוא בא לעשות, לחתוך. של היפני משפט יפה. לחתוך כמו חרב במים. אז הזמן הזה יכול לשחרר אותנו מדברים שהיו חלק מהעבר שלנו, אולי אפילו חלק חשוב ובונה ומגן, אבל הם לא אמורים להיות חלק מהעתיד שלנו יותר. אני רוצה להגיד תודה לכל מי שנתנה לי תמיכה, לכל מי שנתן לי תמיכה על הפוסט שחשפתי בשבוע שעבר. התעודה שהוא קיבל בעולם האסטרולוגי היא מדהימה, והיא נותנת לי כוח להבין שבעידן הזה שאנחנו חיות פה, ובמיוחד כאשר הדרקונים הם בשור הקרב, לחשוף את הצל של עצמך, לחשוף את הצל של אחרים, להצליח להסתכל על עצמך, להצליח להסתכל על אחרים, עם כל הספקטרום שחי בהם, מהנמוך והמוצל או האפל ביותר, ועד הבוהק והבהיר והמואר ביותר, הנעלה ביותר. אותו דיסוננס יכול להתקיים באדם אחד, וזה לא אומר שאנחנו מוכלים לו על האופל, או שוכחים מהאור. יש לנו את היכולת הרגשית והקוגניטיבית להכיל את שניהם באדם אחד, ואז אפשרות באמת לעשות בחירה מוסרית ואתית, מתוך נקודת ראייה רחבה. ויליאם הרט, השחקן, נפטר השבוע, והעולם דיבר שפה שונה. העולם דיבר מחד על תרומה המדהימה שלו לקולנוע והמשחק הרגיש והאדיר שהבן אדם הזה יכל להראות על המסך, ומצד שני על זה שהוא היה אלכוהוליסט שלא יכל להתמודד עם התהילה שלו והיה מכה נשים ומתעלל בהם באופן סדרתי. זה הזיכרון של הבן אדם, גם זה וגם זה. השניים שאני הזכרתי בווידאו הקודם, וודי אלן וביל קוסבי, גם הם ייזכרו על כלל האופל והאור שיש בהם, וגם אנחנו. ולחשוף את זה בעצמנו, להבין שאני ואתם לא בסירה אחרת, אנחנו באותה סירה. ובעצם זה שאנחנו לרגע נחשוב שבנו לא קיים אופל, שבנו לא קיים מקום לתקן, מקום להתמיר, אנחנו אוטומטית פותחות את עצמנו לאותן טעויות של יהירות
שהובילו את האנשים האלה אולי לדרך שלהם בסופו של דבר. אז אנחנו מתחילות את הזמן הזה בעצם ביום שוויון האביב בחצי הצפוני, יום שוויון הסתיו בחצי הדרומי, היום שבו היום והלילה שווים, יום של טקסים, יום של התכווננות. ומעתה אנחנו נכנסים באופן רשמי אל האביב. זה יום האסטרולוגיה הבינלאומי, יום שוויון האביב. וכפי שאמרתי, יש בה שמיים. זמן שהוא מצד אחד מאוד מרפא, מצד שני, מרקורי, שנצמד ליופיטר ואחר כך גם לנפטון, יכול להביא מידע פנטסטי לתוך העולם שלנו. במובן הטוב, הערוצים שלנו יכולים להיפתח. אנחנו יכולות להבין דברים, האופקים מתרחבים, ללמוד דברים חדשים, לראות דברים אחרת. בהמון השראה, בהמון יצירתיות ובהמון רוחניות. להבין טוב יותר לאן אנחנו אמורות ואמורים לשאוף. זה גם מתקשר לירח המלא שעברנו בבתולה. אבל במובנים נמוכים יותר זה גם זמן של אידיאליזציות, של חוסר גבולות במילים וברעיונות או במהלכים, ושל רומנטיקת יתר שהרבה פעמים אנחנו לא רוצות ולא מסוגלות לראות את המציאות הקשה כפי שהיא וברוכות ממנה קצת. מרקורי יעשה משושה לפלוטו בהמשך השבוע ב-26 לחודש, ולכן אני לא דואגת, כי האשליות, אם ישנן כאלה, יתנפצו אל תוך המציאות ויתגלו לעינינו כשהמשושה הזה יגיע. מה שכן אותי יותר מדאיג, וגם אני לא כזאת בן אדם, אני לא כזה בן אדם מודאג, אבל יש לנו מרובה בין מאדים, כוכב האנרגיה הזכרית, לאורנוס, הכוכב של השינויים וחוסר היציבות והקדמה. והמרובה הזה ידוע בזה שהוא גורם לאנשים קריזות, גורם לנו קריזות, גורם לנו לאבד את זה, גורם לנו לרצות לפעול באופן מרדני ועצמאי ולעומתי, וזה יכול לקרות בחיים האישיים שלנו, ומזה כולנו ננסה להימנע, כן? בשבוע וחצי הקרובים, אבל אני יותר חוששת בגלל כל מה שקורה באוקראינה, בגלל המלחמתיות שיש בה סימבוליקה הזאת. מה שכן, לקראת ה-28-29 לחודש, אנחנו נראה את ונוס נצמדת אל שבתאי, וזה דווקא איזושהי עת שיכולים להגיע להסכמים בנושא המלחמה הזאת, ובאופן כללי, מערכות יחסים, מערכת היחסים שלנו עם הכסף, ומערכת היחסים שלנו עם עצמנו, יכולות לעבור איזשהו מיסוד, מיצוק והבנייה, לשים אותם על מסילה ארוכת טווח יותר, מוצקה יותר ויציבה יותר. מה שכן, אם יש דברים שהזנחנו במערכת היחסים שלנו עם עצמנו, עם אחרים או עם כסף, הם עלולים לצוץ ב-28-29 לחודש. בואו נראה אם במהלך השבוע, קודם כל, המרובע המדויק בין מאדים לאורנוס ב-22 לחודש, הצמידות המדויקת בין מרקורי לנפטון ה-23 לחודש, וב-28 לחודש ונוס ושבתאי נפגשים. אני רוצה להזכיר, יש שני קורסים, אחד נפתח לפני פסח, אחד נפתח אחרי פסח, למתחילים. קריאות אישיות איתי, שיעורים פרטיים, כל הפרטים בשקופית בסוף הסרטון. תודה שאתם משתפות ומשתפים, תודה שאתם מגיבות ומגיבים, זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים. קניה פיילר, להתראות.